ככה! הסוף שלי לא עושה את זה. פלאימה, הנה הוא מתראה לו, פלאימה. יו, זה הכי כיף. יו, זה הכי כיף. אז מה? תצרחו! תצרחו! נו, די, אתה לא שומע לראש גם ככה. זה תצרחו, היינו זורקים איתך, היינו שום סוכריות. אתה לא שומע לראש, אתה שומע על העיניים. את זוכרת איך היינו יורקים? יורקים על אנשים. יורקים? מגלגל על מים? כן. תמיד היינו דופקים. תגידו שלום. אהובים לנו ביצים. שלום! היי! היי! סופרלנד 2010. התאריך היום, השני, לעשירי 2010. מודיעין זאתי. די, אתה סופר. מודיעין מרכז. של מי לטייל, הוא ילד בה. נו די, הוא רציני אני ראה. הנה הילו. אכלתי כל היום. הילו של מיטל, מיטל ריבה. רובי קמצן. בואי נצחק לנו, יוצא של עזר, את צריכה להביא לנו. תפוק פה מדי. רובי קמצן, לא רוצה לקנות לי לאכול, לא? אוכלי מהסביב. מריב אותה. פורבלים. פורבלים, מה זאת אומרת. וואי, תחת אנחנו. כמו ג'ונגל, תניהו פה. עכשיו אני לא ככה. לא, גם אני אצלכם. עובר אין שימה, נמינה. טוב, יעצור, תעצור אותה, למעלה. תראי את אלה של למעלה, אלה של למעלה, אתה רואה אותם? זה יורד. אמרתי לך, וואי. רוצה להתרטב? בא לך להתרטב? נראה לך שזה פוגע לך, אולי טיפה פוגע לך. בא לך להתרטב? אנחנו תקועים! בא לכם להתרטב? לי לא בא להתרטב. כן, בא לי. נכון לי. יוז,